תוספת טובה לסדרה, אני חושב. כן. וקוראים לה בת-אל. כן. והיא לא נראית כמו מישהי שקוראים לה בת-אל, אבל אתה יודע, עוד 300 שנה יכול להיות ש... דברים משתנים, כן. גם כן. בכלל תרגום של שמות בעברית לאנגלית משנים מאוד את, את התפיסה. כן? כן. רייצ'ל לא כך נראית כמו... רחל. רחל. כן, כן, אבל בת-אל זה שם שנותנים רק בעברית, בינתיים. נכון. בינתיים, בדיוק, חכה 300 שנה. אוקיי, סבבה. אה, בדיוק. הטעות שלך היא שלא חיכית 300 שנה. נכון. נכון. סבבה, טוב. יש אולי קצת פתיחה מזה. כן, אפשר לקוות שמשהו מזה יצא לנו. בת-אל ודיקטטורות משיחיות. אוקיי. הנה, שם לפרק. ברוכים הבאים לגיימפו, די להפריע, דקל. שם למשהו. שם למשהו. דקל, די להפריע. סליחה. לי מותר להפריע? כן. בגלל שאני don't abuse it, אופר. זה נכון. ברוכים הבאים לגיימפוד, הפודקאסט של המשחקים גיימפד, פרק 321. אני עידן זרמן, ואיתי? עידן דקל. אופר שוורץ. מה שלומכם היום? בסדר, נשמע שאופר יותר שמח ממני היום. רציתי לתת קצת קונטרה לדיכאון שלך, שלא יודע מאיפה הוא מגיע. סליחה, זה לא דיכאון, זו רצינות. אנחנו רציניים, אנשים צריכים לדעת שמקשיבים לפודקאסט של אנשים רציניים. זה נשמע הרבה יותר דיכאון מרצינות. סליחה. וגם הרקורד שלנו הוא באמת של פודקאסט מאוד מאוד מאוד. אולי עכשיו נתחיל. אולי מפרק 321, זה הזמן שבו גיימפוד הופך לפודקאסט רציני. אבל כל הקהל שלנו ינטוש אותנו. לטובת קהל אחר, ואולי איכותי יותר. רציני יותר, כן. כן, כן. כן. כאלה שברק האחרון של סארטק היה קמפי מדי בשבילם, ולא רציני מספיק. לא משנה. לא, זה לא, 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 לא נביא את זה לכאן. משחקים. יאללה, בואו נעשה את זה. סטארטרק. משחקים על סטארטרק. יש גם... יש אחד כזה, יש כמה כאלה. נכון, אבל אחד מהם. אני עדיין חייב כאילו לחזור לזה מתישהו. אתה עוד חייב לחזור למשמו, קפטנס צ'ר? לא. כן, משמו עם הדבר. ברידג' קרו. ברידג' קרו, that's the one. כן, כן. כן? ולסיים את משימה 3, הדבר שלא צריכנו לעבור אף פעם? אני חושב, כן, מתוך 5. המשימה שאשכרה מתקפים אותנו? כן, שבא. כנראה המשימה הראשונה אחרי הטוטוריאל, פחות או יותר. כן, גם יורים עלינו בחזרה? טוב, לא, לא די, לא מוכן. לגמרי. אני מתפטר מסטארפליט. טוב, אז יצא משחק גדול למדי השבוע? כן. כן. כן, אנשים מתרגשים מזה. אז אופר, ספר לנו. כן, דיברנו על זה אפילו בפרק הקודם קצת, יצא... פיקמין 4, לא, בלדורס גייט 3, דניס לא פה לדבר על פיקמין 4, אבל אני כן התחלתי את בלדורס גייט 3 וסופש. אני אציין שלא שיחקתי בבלדורס גייט 1 ו-2, פספסתי אותם כשהם יצאו, שלמי שלא מכיר, היו כזה המשחקים הגדולים הראשונים של ביואר, באי שם בסוף שנות ה-90. אני ניסיתי לשחק בבלדורס גייט 1 ו-2 על הסוויץ' כשהם יצאו לא מזמן. זה לא הלך הכי טוב. אני כבר לא זוכר למה, אבל זה לא הסתיים טוב. זה לא מפתיע אותי. כן. אני ניסיתי לשחק בבלדורס גייט הראשון, ב... איך קוראים לו, ה-Enhanced Edition, כשזה יצא? כן, זה, ניסי לשחק אותו על הסוויץ' כאילו. זה משחק, בהחלט מרגישים שזה אחד המשחקים הראשונים בסגנון הזה, כאילו שממש התחילו את הז'אנר של משחקי תפקידים כאלה גדולים, עם מערכת חוקים של D&D כזאת סבוכה, ועולם עצום, והרבה דמויות שאפשר, שיכולות להצטרף אליכם, ומיליון... קווסטים וערים ומקומות לחקור וכאלה. די הסגנון הקלאסי של ביואר ואובסידיאן ובלק אייל וכל אלה. אז רק אצלי אני זוכר אותו בתור איזשהו משחק יותר דיאבלוי מאשר... כן. אוקיי. כן. אז לא רק אצלי. לא, כן, רק כן, אתה רק זוכר אצלך. רק אני זוכר אותך. אוקיי, סבבה. Mm-hmm. אוקיי, טוב, בסדר גמור. Fair enough, אולי שיחקתי בבלדורס גייט אחר מאיזשהו מיקום אלטרנטיבי. תמיד ייתכן. זו התשובה הסבירה היחידה. כן. אוקיי. אז בלדורס גייט 3? אז בלדורס גייט 3 הוא אחרי... אפרנטלי היה בלדורס גייט 3 בפיתוח בכאילו ביואר נדמה לי, או באחד הסטודיואים האלה, back in the day, ואז היה עם זה בלגנים. אני חושב שזה היה אחד הסטודיואים שנזכרו, בלק אייל או אחד מהם, ואז פשוט הסטודיו נסגר באמצע הפיתוח, אז המשחק לא קרה. ואז היו בלגנים עם הזכויות של כאילו... D&D, אבל עכשיו סוף סוף לריאן, הסטודיו שעשה את Divinity Original Sin, הצליחו
לגרום לזה לקרות. זה מבוסס על D&D 5th edition, זה בלדורס גייט בכל מובן, וכן, התחלתי לשחק בו. זה משחק של, כאילו אני מצפה שזה משחק של 100 שעות מינימום, אז בוא נגיד אני רק בהתחלה, לקח לי שעתיים רק ליצור דמות, חלק מזה זה כאילו כמה באגים, אבל ציפיתי לקצת באגים, זה משחק עצום. אבל היום אי אפשר לא לצפות לבאגים. כן, האמת, כאילו באגים יחסית, כאילו מאוד כלילים, שום דבר מהותי בינתיים, וגם לא שמעתי דיווחים על באגים נוראים, במשחק כזה גדול זה כן מרשים, ובניגוד למשחקים קודמים בסגנון הזה הוא גם, האמת שהמשחקים החדשים יותר של ביואר הם כן ככה, אבל בניגוד לדיביניטי נגיד, הוא כולו voice acted, כל הדיאלוגים, הכל כזה ממש face to face, כמו המשחקים כמו Mass Effect או Dragon Age, רק פחות Uncanny Valley. אז כן, זה D&D, רק במשחק מחשב. יצרתי לי דמות של ברד, ואני בינתיים מנסה להבין מה לעזאזל הולך שם. המשחק מתחיל בזה שמיינד פלייר חוטף אתכם לספינה החייזרית שלו, ושם משתיל בכם איזה כזה טפיל שתוך כמה זמן יהפוך אתכם בעצמכם למיינד פלייר חדש, ועוד כמה אנשים שהיו על הספינה הזאת מצטרפים לחבורה, ואז הקווסט הגדול הראשון הוא למצוא דרך להיפטר מהטפיל הזה, ומעבר לזה זה מה שהייתם מצפים ממשחק תפקידים גדול כזה, זה להסתובב בעולם סלש בערים, לפגוש אנשים, לקבל קווסטים, לחקור, להילחם בכל מיני דברים. הקרבות הם מבוססי תורות, כי זה D&D. יש עד ארבע דמויות, כולל הדמות הראשית בפארטי, וכל סיבוב, כאילו, כל דמות וכל אויב, כל אחד מקבל תור אחד, שכולל פעולה כלשהי, בונוס אקשן, ואיזושהי תזוזה. מי שכאמור, מי שמכיר D&D 5th edition, יש כמה התאמות שהם היו צריכים לעשות, כי יש כמה דברים שלא עובדים במדיום הזה, אבל באופן כללי, זה בדיוק החוקים של D&D, ו-D&D 5th edition זה אחלה, אז הקרבות כיפיים, ודיאלוגים גם, הם מכניסים שם כאילו את כל הדברים של D&D, כאילו אם רוצים לעשות, נגיד, לנסות לשכנע באיזה מישהו במשהו, צריך לגלגל קובייה, וממש יש ממשק כזה של ממש מראה לכם את הקובייה, ולמטה את כל הבונוסים שאתם יכולים לקבל, וצריך ללחוץ על הקובייה, וזה עושה כזה רעה. קולות של גלגול, מאוד נחמד. יש מכניקה של, אוי, הקוביה נפלה מהשולחן, רגע, אני אגלגל שוב. מאוד מאוד ריאליסטי. כן, לא, אבל מה שכן יש, זה מכניקה של, שקיימת ב-D&D, שנקראת Inspiration, שעל כל מיני דברים כזה, אין הגדרה קשיחה ל-Inspiration, אבל המהות המקורית של זה ב-D&D זה עם מישהו עושה איזה משהו כאילו מעורר השראה בייסיקלי, משהו מעניין או מגניב במיוחד, או ממש כזה, זה רול פליינג מרשים, אז אפשר לתת לדמות שלו אינספיריישן, ואז זה דבר שאפשר להשתמש בו פעם אחת בשביל לגלגל מחדש קובייה. אז Baldur's Gate 3 מאמץ את המכניקה הזאת, וכל מיני דברים שיכולים לקרות במהלך המשחק, אז פתאום יהיה כזה דמות כלשהי קיבלה מזה inspiration, מהאינטראקציה שקרתה הרגע, ואז אפשר להשתמש בזה כדי לגלגל מחדש קובייה. מעבר לזה, קשה לי להגיד יותר מדי על המשחק ברמה כללית, כי לא שיחקתי במשחק ברמה כללית, רק ברמת הטוטוריאל בייסיקלי, אבל אני מאוד נהנה מהקרבות בינתיים, דיאלוגים מעניינים, אני מאוד סומך על לריאן שזה יהיה משחק מאוד טוב. אפשר לדבר עם חיות, שזה היה מאוד כיף בדיביניטי. לא רק לדבר עם חיות, לפי המידע שדרך פעם. עוד דברים שאפשר לעשות עם חיות. כן, כן, עוד לא הגעתי לדוב המדובר, אבל כבר פגשתי דרואידים, אז זה רק עניין של זמן. כן, כן. כאילו, הקווסט הנוכחי שלו הוא להציל מישהו ש... אחד הדרואידים ש... או למצוא, לא יודע אם להציל, אחד הדרואידים שאני חושד שהוא יהיה... דוב, אבל אני לא יודע אם זה אותו הדוב. מה גרם לך לבחור בברד? זה לא שיש איזשהו קלאס שהוא כאילו, זה הקלאס, זה כאילו, זה D&D, ולכן זה מיועד להיות כזה, לתת לך המון אופציות, כי אתה אמור לעשות מלא קמפיינים והרבה שחקנים, וכל אחד צריך למצוא את מה שהוא אוהב. כבר כמה זמן רציתי לנסות ברד, זו סיבה אחת. סיבה שנייה, ברד זה קלאס שהתכונה לא יודע איך קוראים לזה, איך תרגמו את זה לעברית, אבל יש לכל דמות כזה תכונה שהיא
ראשית, כאילו, הכי חשובה על הדמות הזאת. Mm-hmm. בשביל בארד זה קריזמה, שאני תמיד אוהב לשחק דמויות שהן טובות בכזה בדיבורים, mm-hmm. וקריזמה זה התכונה של זה. אז האינטראקציה העיקרית שלו במשחק זה באמת בשיחות? לא, יש, בארדס גם יודעים להילחם, כן? אוקיי. אחד הפיצ'רים שלהם זה שיש להם קריזמה גבוהה, ויש גם קלאסים אחרים שיש להם קריזמה. והדבר השלישי זה ש... הסתכלתי כזה על הדמויות האחרות שאני יודע שיהיו האופציות ההתחלתיות, כי יש שש דמויות, נראה לי ששש? לא זוכר, חמש או שש דמויות שהן כאילו כל האנשים שהיו על הספינה הזאת, והמשחק נותן לכם את האופציה של לשחק בתור אחת הדמויות האלה, או אתם יכולים להתחיל לבנות דמות משלכם, ו... כשכל הדמויות האחרות יהיו פשוט בפארטי. אז מה שכן עשיתי זה להסתכל על מה כל הדמויות האלה ולראות, והקלאסים שלהם. אמרתי, אוקיי, ברד יהיה משהו שיתאים לדבר הזה. למרות שהבנתי שאפשר מאוד בקלות לשנות קלאס, לעשות ריספק לדמות. האמת שאומר, הבנתי, אבל מצאתי את הדרך לעשות את זה. יש איזה פשוט, אני לא אספיילר את זה, אבל יש דרך לעשות את זה. זה עולה קצת כסף, זה לא מאוד יקר. כרגע אני קצת רק התחלתי ולכן אין לי מלא כסף, אבל אני בטוח שבהמשך המשחק זה יהיה כלום זוטות. אז אם אני אחליט שלא מתאים לי, אני יכול פשוט תמיד לעשות ריספק ולשנות קלאס. וזהו, בינתיים אני משוטט בעולם עם קלריק, כהנת, וויזרד ווורלוק. אז הרבה קסמים. כן, ממש. מאוד כיף. לקחת את כל הקלאסס הקסומים, זה נשמע. כן, אבל מצד שני גם כולם, חוץ מהוויזרד, גם יודעים להילחם. Mm-hmm. אז זה בשלי גם וגם, אני מרוצה מזה. נהדר, אוקיי. גם הברד שלי, יש לי גם לחימה וגם קסמים. יש גרפיקה מאוד נחמדה, זה בהחלט כאילו מעבר לליגה של מה שאתם רגילים ממשחק ביואר, כי טוב, לא היה משחק טוב של ביואר כבר איזה עשור. זה מעבר לליגה שאתם זוכרים של משחק ביואר. כן, וגם שיפור משמעותי ביחס לדיביניטי אוריג'ינל סין 2, שתכס גם יצא לפני 6 שנים. בקיצור, הוא נראה טוב, הוא obviously לא, אתם יודעים, Call of Duty או God of War, אבל הוא טוב, הוא נראה טוב, והקאטסינס, כאילו, ממש הדיאלוגים זורמים, ונראים הרבה פחות כאמור Uncanny Valley ממה שאני זוכר מביואר. לריאן מאוד טובים בכתיבה ודיאלוגים, והבנייה של העלילה, וכל הקונספט הזה של דברים ש... מהדהדים להמשך המשחק, כל בחירות שאתם עושים או קווסטים שמשפיעים על הרבה הרבה אחר כך, או דמויות שאתם פוגשים מאוחר יותר, וכאילו שוב יש הרבה סודות שאפשר למצוא, וכמובן כי זה D&D, אז יש פשוט כשאתם עוברים ליד איזה משהו כזה סודי, אז המשחק מגלגל קובייה ברקע ואומר לכם אם מצאתם, גיליתם את זה או לא, שזה טאץ' נחמד. אז אני אדווח עליו עוד הרבה בהמשך, אני מניח. כן, זה יהיה הזלדה החדש. זה יהיה הזלדה שלי. אני בטוח שאני אשחק בעוד לפחות כזה חודש, חודשיים הקרובים. ובינתיים אני מאוד מרוצה ממנו. אני חושב שמי שאוהב D&D מאוד ייהנה ממנו. מי שאוהב משחקים של ביואר קלאסיים או פליינסקייפ טורמנט או דיביניטי אוריג'ינל סין בטוח ייהנה ממנו. וזהו, הוא מוצלח בינתיים ואני מרוצה, וגם שמעתי דברים טובים על ההמשך. אז יהיה? בהחלט יהיה, זה בלדורס גייט 3. כן, ועוד דבר קטן ששיחקתי בו בזמן שחיכיתי לבלדורס גייט 3 שיצא, היה לי שבוע כזה עד שבלדורס גייט 3 יצא. אמרתי, טוב, אני לא הולך להתחיל משחק גדול עכשיו, אז הורדתי את סטלאריס. אוקיי. סטלאריס, שיחקתי בו פעם, רציתי כבר כמה זמן להתחיל משחק חדש. זה יפה שזה מוגדר אצלך בתור לא משחק גדול. אז זהו, אז הקטע הוא שסטלאריס, מבחינתי זה לא מחויבות, כי אני... אוקיי. אני בייסיקלי משחק, כמו כל המשחקים האלה, עם כזה אסטרטגיה שמתמשכים על פי עשרות שעות, אני מתחיל משחק, אני הכי אוהב את הקטע התחלה, את האקס הראשון של הפורקס. אז אני פשוט
משחק ונהנה מה... את ההקס הראשון של הפורקס, סליחה. אז מה שאני עושה בדרך כלל במשחקים כאלה, גם סיביליזיישן הוא יותר קצר מסטלאריס, אובייסלי, אבל הרבה מה שאני עושה במשחקים כאלה, זה אני מתחיל משחק, משחק בכזה ה-early game, כל לחקור את העולם ולהתקדם בעץ טכנולוגיות ולגלות דברים, ולבנות את כזה את הערים הראשונות, או פלנטות במקרה של סטלאריס, ואז באיזשהו שלב פשוט נמאס לי ואני מפסיק, אבל בין זה לזה עובד זה כאילו 10-15 שעות של שאני פשוט כזה זן, ואני מאוד נהנה מזה, וזה מספיק רגוע שאני יכול לשים איזה וידאו ברקע ולראות איזה כזה League of Legends או Dimension 20 או משהו. אז שיחקתי סטלאריס, מאוד נהניתי. אני, האמת, ממש מת לראות איך יהיה המשחק שהם הכריזו עליו בלא E3 האחרון, שהוא סטלאריס אבל מקוצר, זה נשמע קונספט מעניין מאוד, אבל בינתיים פשוט שיחקתי קצת סטלאריס, ואז אני לא זוכר מי זה היה, אבל מישהו איפשהו הזכיר משחק שנקרא Terraformers, שיצא שנה שעברה, לא זוכר אפילו באיזה הקשר, ואמרתי, לא שמעתי על המשחק הזה בכלל, אני בדרך כלל אוהב דברים עם תמה של מדע בדיוני וספציפית חקר חלל, אז בדקתי מה זה, ומתברר שזה סוג של כזה איפשהו בין Surviving Mars והמשחק לוח של Terraforming Mars. אז משחק שחקן יחיד, זה לא, אין כאילו אויבים כמו בסטלאריס, זה פשוט מאדים בפלנטה, ואתם צריכים להתיישב שם ופשוט לבנות ציוויליזציה על מאדים. אבל זה מאוד מפושט. בניגוד ל-Surviving Mars, שעשה משהו דומה, Terraformers הוא הרבה יותר כזה סטרימליינד, הרבה יותר פשוט ובתורות. כל תור יש כמה דברים שאפשר לעשות, מקבלים איזשהו אינקאם של משאבים, עושים כמה פעולות, אפשר כאילו לחקור איזה אזור על מאדים, אפשר לבנות דברים עם משאבים שיש לכם, וזהו. ומתקדמים לאט לאט בתורות, ופשוט צריך לשרוד ולפתח את הקולוניה. וזה מאוד חמוד. זה יחסית קצר, אני סיימתי איזה כאילו, לא זוכר, זה 4-5 ריצות בכמה ימים ששיחקתי. זה גם מאוד יחסית זן כזה, ואפשר לשחק את זה עם משהו רץ ברקע. וזה מאוד scratches the itch של חלל ומדע בדיוני, ולהתיישב על מאדים וכזה. זה משחק מאוד חמוד, הוא גם עולה זה $20 נראה לי. למי שזה נשמע לו מעניין, ובפרט ספציפית למי שאוהב את Terraforming Mars, המשחק לוח, מאוד ממליץ להסתכל עליו. מגניב. זהו, ואז הפסקתי כי יצא בלדורס גייט. כן. אבל אחרת הייתי ממשיך. נייס. כן, זה כל מה ששיחקתי. מגניב. אני, אז זה אולי יפתיע את חלקכם, לא כאילו, אני פשוט מלא בהפתעות, שיחקתי הרבה בזלדה בשבועות האחרונים, אני חייב להגיד שאני מתקרב לאיזשהו סוף. בגדול? וואו, יש סוף? אני מתקרב לנקודה שבה אני אסיים איתו יותר מהכל, כאילו זה ה... זה לא קשור לסוף, זה קשור לכמה נמאס לך מהעולם. זה הסוף שלך, לא של המשחק. כן, כאילו כן, אני מרגיש שבסדר. אוקיי, ראיתי את מה שאני רוצה לראות. יש עלילה, לא? אני די בטוח יש עלילה ראשית כלשהי, שאם אתה מסיים אותה, אתה יכול להגיד שהגעת לסוף של המשחק, לא? כן, אבל... כאילו כן, אבל אם אתה רוצה לעשות את העלילה הראשית בזלדה, לוקח פלוס מינוס, איך אני חושב, 15-20 שעות בגדול, אם זה מה שאתה רוצה לעשות. ואף אחד לא משחק לזה. העלילה הראשית היא לא הפואנטה. כן. אוקיי, אז מה בעצם, לא יודע, מה עוד? העלילה הראשית, עלילות צעד, משימות צעד, סבבה. בסדר, אתה מדבר על העלילה הראשית, משימות צעד, סבבה, כאילו זה, הכמות הצעד במשחק הזה, היא די גדולה בגדול. אז כן, יש משימות צעד, יש סתם אקספלורציה. יש לך כאילו המון דברים אפשריים שאתה יכול לחקור ולהתעסק איתם, אני רוצה להגיד. אתה יכול לנסות לחקור את כל הממקים בשביל למצוא איזשהו סוג מסוים של collectibles או outfits שימצאים שם למטה. אתה יכול לנסות לחפש בהם בשמיים, אתה יכול כל מיני, אני לא רוצה להיכנס יותר מדי פרטים טכניים, כי זה לא הפרק שבה אנחנו מדברים על זלדה. אתה יכול לנסות למצוא את כל ה-1700 קורוק סידס. כן, אני לא חושב שאף אחד עושה, שיש מישהו באמת עושה את זה, אבל זה תיאורטית עוד משהו שאפשר לעשות במשחק. אני לא זוכר אם דיברתי, יש את הספיד רנרים שעושים את המשחק, והם כאילו מסיים את המשחק באיזה 12 דקות או 20 דקות או משהו כזה, השאר כאילו, אם הציוד התחלתי הולכים להילחם נגד גנונדורף ומכסחים אותו, אבל הספיד רנרים שעושים את זה ומוצאים את כל הקורוק סידס, נמשכים משהו
כמו 25 שעות בערך. בכל מקרה, יש הרבה דברים, וגם יש צ'קליסט כזה מאוד גדול, יש שלושה מבוכים ענקיים שבכלל לא חקרתי, ואני רוצה לחקור אותם, אבל שוב, בשלב הזה של המשחק אני כבר מרגיש שאחרי איזה 120 שעות אני צריך להתחיל לחתור לסיום פחות או יותר, כי באיזשהו שלב יבאס לי, ואני רוצה לסיים את העלילה לפני זה. אבל זה עדיין לא קרה, וזה זלדה. אבל בנוסף לזלדה, התחלתי לשחק בוויופיינדר. אתם דיברתם עליו בפרק קודם, ואני לא יודע אם יש לי המון מה להוסיף על זה, אני אחזור לטובת אנשים שלא הקשיבו לו פרק קודם, בתור התחלה. זה משחק פאזלים בפרס פרסון, מהז'אנר של The Witness ופורטל, כמו פורטל עם איזושהי מכניקת פאזלים מרכזית, וכמו שאופר ודניס אמרו בפרק קודם, המכניקה המרכזית הזאת היא שיש לכם מצלמה שמסוגלת להדפיס תמונות, ואת התמונות האלה, או תמונות שלא המצלמה הדפיסה, אלא סתם מצלם בשלבים, אתם יכולים למקם בכל מקום בשלב, והם נהיים חלק ממנו. אז הקשבתי כאילו למה שאתם אמרתם בפרק קודם, כדי לראות, לראות אם איזה יש משהו לחדש, או להוסיף על זה, וכאילו... התשובה היא לא. אין לי, כן, זהו, אתם... מה שאתם אמרתם בקצרה, זה שזה משחק מאוד מאוד טוב, שמומלץ לכולם, בלי לראות טריילר שלו, ובלי לקרוא ספוילרים עליו, פשוט תקנו אותו וצחקו בו, בהנחה ששווה לכם לשלם, כמה זה? היה 90 שקל על משחק של סדר של 5 שעות, משהו כזה? בהנחה שאתם לא מרגישים שעושקים אתכם ושזה יותר מדי, אז... ובמקרה הזה תחכו למצא, אז קנו אותו וצחקו בו, והוא מאוד מאוד כיפי. אז כן, אני מסכים עם הכל, הוא באמת מאוד מאוד כיפי, הוא מאוד הפתיע אותי בכמה דברים מעניינים הוא עושה עם המכניקה שלו, שמלכתחילה נראית די מעניינת. כאילו, את המצלמה המדוברת, לא כאילו, לא מוצאים עד סדר גודל של בערך, לא יודע, עד שעובר שליש משחק, משהו כזה, לא מוצאים אותה, ועד אז המשחק עדיין עושה דברים מוצלחים. אז אני מאוד מאוד נהנה ממנו, עוד לא סיימתי אותו, למרות שאני די קרוב לסוף, חשבתי שאני אסיים אותו לפני, אבל היו הרבה... prior obligations, אז זהו, אני גם ממליץ עליו בחום. עופר ודניס צדקו. שוק. כל פרק של גיימפוד שאני מקליט, יש לי מקליט, יש לי עוד קצת יותר פומו מהמשחק הזה. שחק בו וזהו. אני רואה שמתי שהוא נצטרך לשחק בו פשוט. הוא ממש יותר קצר מפאור ראש סימולטור, עם כל הכבוד. אין לי ספק, פאור ראש סימולטור משמעותית ארוך יותר מכמה שחשבתי שהוא יהיה. אנחנו עוד דיברנו, עשינו שיחה שלמה בפרק הקודם על זה שלא משחקים בפאור ראש סימולטור כי הוא קצר. אבל אני חשבתי הקטע שלכם על ויופיינדר ולא הגעתי עדיין על הקטע. אז בוא נחכה, נחכה שזרמן יקשיב לפרק הקודם עד הסוף, ואז נמשיך את הפרק הזה. בזמן אמת, אבל. נכון? כן. אפשר לעשות את זרמן ריאקטס. כן, אז בסדר, הוא די קצר בכל מקרה. למה אתה לא משחק בו? תשחק בו. אני לא יודע. משחק טוב, באמת. אין לי סיבה. כן, אין סיבה לא לעשות את זה. אני אעשה את זה, מתישהו. היי, ניצחון, אוקיי. אז כרגיל, אתם יכולים לראות אותנו. אז דקל, במה אתה שיחקת? שאינו ויופיינדר. במה אני כן שיחקתי בעצם. כן. אז אני, אם כבר דיברנו על Power Simulator, אני סיימתי אותו. למעשה, וציינתי בזה מקום אחר שבו אנחנו נוהגים לצוטט ככה, שהאנדגיים שלו, כל ה... לקראת הסוף, יש לו עלילה מסוימת, והעלילה הזאת מתפתחת למקומות מאוד לא מצופים. אני לא רוצה ממש להגיד למה, כי אז זה יהפוך אותם למצופים, וזה קצת ספוילרים. זה פשוט שבאמת לא, זה לא משהו שציפיתי לו מהמשחק הזה. שזה חמוד, אני חושב, סך הכל. Okay. אני לא יכול להגיד שהמשחק הזה, כלומר, אני עדיין לא... אני לא דניס, כן? הוא לא... זהו, רציתי לשאול אם הצלחת להתגבר על הבעיות שהיו לך איתו בפרק הקודם. לא, זה עדיין באמת אותן בעיות, ומשכתי אותן עד הסוף, והסיבה, אני חושב, העיקרית שעשיתי את זה, כי באמת היו לי הרבה מאוד פודקאסטים להקשיב אליהם, או להקשיב להם, אז זה קטע, כן, אני שם את זה. אז נגיד טרפורמרס, משחק מצוין בשביל זה. וואלה, טוב, אז אולי באמת, אם עכשיו אחרי שסיימתי את זה, אלא אם אני אתחיל להרגיש עקצוץ באצבעות, שאני ממש אהיה חייב להוריד לכלוך ממשטחים, ואז לשמחתי יש עדיין כמה DLCים למשחק הזה שעוד לא שיחקתי בהם, אז נראה. ואם לא, אז כן, אז טרפורמינג גם טוב, כי יש לי הרבה מאוד להשלים. פודקאסטים וויז, לא משחקים וויז. משחקים יש לי בקלוג, אבל אין לי שום כוונות להשלים אותו. חוץ מוויופיינדר, כי כרגע דיברת. כי כרגע, כן, בדיוק. כן, אז זה היה Power Wash Simulator, משחק סימולטור נוסף ששיחקתי בו, הוא Escape Room Simulator, שהוא בגדול מעין אסופה של חדרי בריחה. איזה מדהים זה שחדרי בריחה עשו כאילו סיבוב וחזרו בחזרה, כאילו, אתה יודע, היה חדרי בריחה שכמו קווסטים בחיים אמיתיים, ואז כאילו... כן. אני די בטוח שציינתי משהו דומה לזה פעם קודמת שדיברתי על כמה משחקי חדרי בריחה ששחקתי בהם, אבל זה
אני חושב שזה ו-Escape Academy הם שני משחקי חדרי הבריחה הכי כאילו high-end שנמצאים בשוק. הם בהחלט חדר בריחה במובן הזה שאתה נמצא בתוך חדר וצריך לצאת ממנו. מפוח. בניגוד לקווסטים שהם כמובן בדרך כלל עם, מה אני רוצה להגיד, גדולים יותר. בדרך כלל אתה צריך להיכנס לחדר. אתה צריך להסתובב בעולם, כן? אתה צריך לפתור חידות בעולם ולקחת משהו ממקום אחד, ללכת לקצה השני של ה-whatever, כן? של האי, של העיר, או מה שזה לא יהיה, להשתמש בו שם וכן הלאה. כאן זה באמת פשוט ענייני יציאה מחדר, חידות שלא בהכרח יש להן איזושהי משמעות גם בתוך העולם, פשוט יש חידה, תפתור אותה, וזה ייתן לך את, את הכלים לפתור את החידה הבאה. אני אישית מאוד מחבב חדרי בריחה, אז לדעתי זה כיף. אם או שסיימתם את כל חדרי הבריחה בארץ, או שאתם לא רוצים להוציא 100 פלוס שקלים לשעה, אני חושב שהמשחק הזה הוא would scratch that itch. יש לו, אני חושב משהו כמו 25 חדרים נראה לי, כל חמישה חדרים הם באיזושהי תמה מסוימת, ואני חושב שראיתי חמש כאלה, אני לא לגמרי בטוח, אבל מצד שני גם יש לו הרבה מאוד תוכן משתמשים, שכל הזמן מוסיפים לו, ואני כבר ראיתי שיש לי גם DLCים שאני יכול לקנות, וגם כאלה best of 2023 user stages או user rooms, אז זה באמת, אם זה הקטע שלכם, אני חושב שזה יכול לשמור אתכם מעוניינים הרבה מאוד זמן, כל חדר לא לוקח שעה, לוקח יותר לכיוון רבע שעה או 20 דקות, אז... זה מהדברים האלה שכן, יש לי קצת זמן לשרוף, יאללה, אני אפתור עוד חדר. נייס. כן, זה Escape Room Simulator. אני כן רוצה לציין שבעצם זה שאני משחק בשני הסימולטורים האלה, זה סוג של הופך אותי כנראה אני לא יודע, כתב של גיימפוד ענייני סימולטורים, לא מבוססים, לא מבוססי כלי רכב. גם כן מבוססי כלי רכב, נראה לי, אתה זה שדיבר על Train Simulator בזמנו. זה גם נכון. כן. בגדול נראה לי שאם ללכת על סטריאוטיפים גיימרים, אז זה הופך אותך לגרמני. נכון. זה בגדול. סבבה, אוקיי. אתה הולך לשחק בטראק סימולטור ו... אני כל כך מקווה שלא, כן. אבל איך תדע? סטריט קלינינג סימולטור? סטריט קלינינג סימולטור. האמת שטוב, זה אולי, זה נשמע לי די דומה לפאור סימולטור. What have I done? סבבה. כן. טוב. גארדנינג סימולטור. טוב, יש יותר מדי מהם, והם כולם מטופשים. וכולם נשמעים כמו שאתה רוצה לשחק בו עכשיו, נכון? זהו, זה נכון, עכשיו אני אומר עצמי רגע, אבל די נהנית מפאור ווש, אז אולי יש בהם more than meets the eye, מה שנקרא. מה אני אגיד לכם, חכו לפרק הבא, שבו או שהתחלתי לשחק ב-Viewfinder, או שהפכתי לגרמני ב-100%. כן. בואו נראה. אם פרק 325 של גיימפוד כבר הוקלט בגרמנית, אתם יודעים מה הסיבה לזה. אז נכון. לגמרי. יאללה, יבול. חדשות? יאללה, חדשות. חדשות, כנראה, כן. פעם, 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 פעם. טוב, אופר, אתה תסביר את גלורבו. אוקיי, אוקיי. קודם כל, דבר הכי חשוב שקרה לאחרונה. בוא נתחיל ככה, מאז ומתמיד היו אתרי חדשות קורט אנד קורט, שכל מה שהם עושים זה לעבור על רדיט ולגנוב משם דברים, ולהעלות אותם בתור כתבות משלהם, נגיד בזפיד היו מאוד חזקים בזה, אבל עכשיו יש טוויסט חדש על זה, זה שיש אתרים שעושים את זה עם AI, פשוט קוד שעובר על רדיט, לוקח פוסטים משם, מכניס אותם לאיזה צ'אט GPT או משהו, ומוציא פוסט, מעלה אותו בלי התערבות אנושית בכלל, ואנשים בסאב-רדיט של World of Warcraft, שמו לב לדברים האלה, שפוסטים שלהם הופכים להיות מאמרי קוד אנד קוד חדשות בכל מיני מקומות, אז הם החליטו להמציא דבר שנקרא גלורבו, ופשוט להתחיל לעלות פוסטים לסאב-רדיט על גלורבו, פשוט שטויות מוחלטות, ולראות לאן זה מגיע. ואז באופן לא מפתיע, כל מיני אתרים התחילו לדווח על גלורבו. על גלורבו, כלומר כדבר שקיים, לא מת הדיווח על זה שזה משהו ש... כן, כן. אוקיי. כאילו, גם זה קרה מאוחר יותר, אבל כן, הדבר הראשון שקרה זה שכל האתרי AI האלה התחילו להעלות מאמרים רציניים לחלוטין על גלורבו. זה מאוד משעשע לקרוא אותם, והסאב-רדיט של דסטיני 2 גם הצטרפו לזה. הם החליטו שגלורבו הוא בוס חדש במשחק, והתחילו להעלות
כל מיני דברים על בלורבו, זה לא איזה חדשה שהולכת לזעזע את עולם הגיימינג, אבל זה מצחיק. אני ממליץ להעיף מבט על זה ולראות את המאמרים שהעלו על גלורבו ואת כל השטויות שהם שמו שם בסאב-רדיט. זה הכל, גלורבו. גלורבו, אוקיי. כן. סבבה. אני אספר על משהו הרבה יותר רציני. כמובן. לא, באמת הרבה יותר רציני. DLC שלישי למריו פלוס רביד 2, או השם המכוחך שיש לו, Sparks of Hope. Sparks of Hope. כן, שה-DLC השלישי יכיל את ריימן. הגיע הזמן. פשוט אתה מצפה שזה יקרה באיזשהו שלב, כן? כאילו, יוביסופט וזה, והם עושים המון קרוסופרים, אתה מצפה שבאיזשהו שלב זה יקרה. אני לא משחק הרבה במריו פלוס, במריו רביד 2, כי... באיזשהו שלב נתשתי אותו לטובת זלדה, אבל אני רוצה לחזור אליו מתישהו, ויהיה נחמד שכשאני אחזור אליו, יהיה לי את ה-DLC הזה, שבינתיים נראה הכי חמוד מכל ה-DLCים שהם מוציאו עד עכשיו. יש לו סטורילן משלו, הם מחזירים בתור דמות את אחד הבוסים, מריו פלוס רביץ הראשון, יש לו פסקול ריימן אינספיירד שהם הלחינו לו, ואתם משחקים את רביד מריו, רביד פיץ' וריימן, אובייסלי, וזה נראה מאוד חמוד והכל, וזה הכי טוב שאנחנו יכולים לקבל, עד שיהיה אשכרה משחק של ריימן. ייי. מתי מה זה משחק של ריימן? משחק כזה של ריימן? לא, משחק בפלטפורמות של ריימן. משחק ריימן של ריימן. פשוט עוד משחק ריימן, כי הרבה זמן לא קיבלנו אחד. כי המון המון זמן לא קיבלנו, והאחרון היה כל כך טוב, אבל זהו. וואלה. זה היה האחרון. טוב. כן. נשמע סבבה. אוקיי, אני יכול. סטקל, תורך. כן, ייי. לפני כמה ימים קיבלתי מכתב די מפתיע ממייקרוסופט או מאקסבוקס, שאומרים לי, היי, תשמע, רק רצינו להודיע לך או להזכיר לך שבספטמבר כבר לא תקבל משחקים חודשיים כחלק ממנוי הגולד שלך, או מנוי האולטימייט, הגיימפס אולטימייט שלי. ואותי, כלומר, לקח לי זמן להבין שזה מה שאני קורא, וידעתי אחר כך עם אנשים אחרים, אם אני באמת קראתי את זה, כי זה נשמע לי כל כך כבר מופרך, שזה משהו שיודיעו עליו סוג של מהיום להיום כזה. כן. אבל מסתבר שזה אמיתי, ושהם החליטו שזה לא, לא יודע, לא משתלם להם, לא שווה להם, אף אחד כנראה לא עושה מנוי לגולד בשביל המשחקים האלה, אז יאללה ביי. משהו שהיה איתנו מאז, אני חושב מאז שהתחילו את גולד, נכון? היה אז בתחילת ימי האקסבוקס 360, הולך בערך חודש אחרי שהפרק הזה יוצא לאור. זה מאוד עצוב. כאילו מצד אחד אני חושב שזה עצוב, מצד שני באמת לא ממש יוצא לי לשחק במשחקים החודשיים, ואני מניח שזאת הסיבה שמייקרוסופט הרגיש שהוא מספיק בנוח פשוט לבטל את זה. אין ספק שגם הם וגם סוני הולכים הרבה יותר לכיוון של ספריית משחקים קיימת, במקום הקטע הזה שאתם צריכים כל חודש סוג של לקנות שני משחקים, ורק אם עשיתם את זה ועדיין יש לכם מנוי גולד, אז מותר לכם לשחק בהם. זה קונספט מעט ארכאי כנראה, כשיש לכם את כל הספרייה של Game Pass זמינה במקביל. אז אוקיי, אז זה דבר אני מניח, תגידו שלום למשחקים החודשיים. לא שמעתי עוד שום דבר, שום חדשות מסוני בסגנון, אבל קשה לי מאוד להאמין שהם לא ילכו בעקבותיהם מהר מאוד. ונינטנדו לא קשורים אבל, כי אין להם שום דבר כזה. הלא Game Pass של סוני, אף אחד לא באמת... מתרגש ממנו יותר מדי, אז אולי הם כן ישאירו את זה. אולי? אתה הרגש איזשהו שינוי בגישה בין מייקרוסופט לסוני למשחקים החודשיים? הרגיש ששניהם נותנים משחקים שהם כאלה רוב הזמן... אוקיי, בסדר. אני לא משחק במשחקים החודשיים, כי יש לי Game Pass. כן, סבבה. אני גם לא, יש לי את ה-PS Plus Extra, אני חושב קוראים לזה, זה שיש לו ספריית, כאילו זה שכולל את ספריית משחקים, וגם אני לא חושב שבאמת שיחקתי במשחק. משחק חודשי כבר לא מעט זמן. לא מזה של סוני ולא מאלה של מייקרוסופט. אז בכל מקרה, כן, זהו, זה דבר. אני בטוח שזה מגיע בהפתעה ושוק לכולכם, אז תנו לכם כמה דקות להתמודד. אני זורם ואני אבטל את הגולד שלי. לגמרי, ממש כך. אני לא אשלם יותר לגולד, כן. הייתה תקופה די ממושכת שאני שילמתי לגולד. זה נכון, גם אני. אבל כן. בבימה אלה אקסבוקס עדיין. לא, האמת שזה שקר, אני לא שילמתי לגולד, היה לי אקסבוקס, אבל לא שיחקתי מולטיפלייר כלום. וואלה. אני זוכר שכן, שילמתי לגולד, באמת כדי שיהיו לי את המשחקים, הייתה תקופה שהיו משחקים טובים. מה, שיחקתי בלר עם דקל, אונליין. בבקשה. זה לפני, אני רוצה להגיד לפני, אבל זה מה שהתחיל, את המעבר שלו להיות, את המהפך שלו לגרמני, בעצם. כן. כי מסתכל אחורה על ההיסטוריה שלי, זו הנקודה שבה פתחתי דואלינגו והתחלתי ללמוד. אתה אחרי זה היגרת ללונדון, אבל אתה בלב שלך עתנית הגרמני. זה הכיבוש הגרמני בעצם, לאט לאט. כן. זהו, ונסיים עם חדשות מג'יק שמעניינות רק אותי, אבל קשורות למשחקי מחשב איכשהו. ברור.
אוקיי. למג'יק יש עכשיו איזה קטע חדש כזה, שהם היו מוגבלים עד היום, בזה שכאילו כל קלפי מג'יק הם מתרחשים בתוך המולטיברס של מג'יק, שהוא אמנם מאוד מאוד פורה, הם יכולים לעשות מה שהם רוצים בתוך המולטיברס של מג'יק, יש להם עולמות פנטזיה ועולמות מדאבים וסייבר פאנק, ויש להם המון דברים שונים, וזה עובד להם יחסית טוב במסגרת החוקים של המולטיברס שלהם, אבל הם עדיין רצו לעשות דברים שהם בבירור, למרות כמה שהם חופשים, הם בבירור לא מג'יק. הסיבה שהם רוצים לעשות את הדברים האלה זה כדי שהם יוכלו להרוויח יותר כסף. אז הם המציאו מותג שנקרא Universe Beyond, שהקטע שלו זה שכאילו, אוקיי, זה מותג שתחתיו אנחנו עושים כל מיני קרוס-אוברים עם כל מיני דברים אחרים, שהם לא חלק מהמולטיברס של מג'יק. אז הם עשו כבר Warhammer 40K כזה, והם עשו ממש עכשיו סט של סרט הבאות שהכניס להם כמות עצומות של כסף, וגם היה מאוד מאוד כיף לשחק איתו, והם עוד צריכים לעשות אחד כזה ממש עוד מעט עם דוקטור הו, שאנשים מאוד מתלהבים ממנו משום מה, כי לא יודע, יש אנשים שאוהבים את דוקטור הו. יש כמה, כן. ואנחנו יודעים שמתישהו יצא אחד כזה של Assassin's Creed, שזה נחמד, כי כאילו אולי מישהו אשכרה ינסה להסביר בצורה קוהרנטית את העלילה של Assassin's Creed, אני לא יודע. ניסו לעשות את זה, הבנתי שהסרט לא היה משהו. כן, והכריזו משהו כמו, טוב, הכריזו את זה לפני 12 שעות, אבל כשאתם שומעים את זה, הכריזו לפני שבוע, או יותר, בדיוק. על הקרוסאוברים, באופן כללי הכריזו על תוכנית של כמה שנים, למה, איזה סטים של מג'יק הם הולכים להוציא, על הדברים שיותר בקרוב הם סיפרו יותר בפירוט, ועל הדברים שבעתיד הם סיפרו פחות בפירוט, ולקבוצה הזאת הולכים להצטרף סטים של מג'יק של פיינל פנטזי ופולאוט, שזה וואו. מגניב. אני לא יודע איך יראה לפודקאסט הזה. כן, אני לא יודע איך יראה סט של פיינל פנטזי. פיינל פנטזי ספציפי, או כאילו כל משחק יקבל, זה סטים, זה 350 קלפים כאלה, כל משחק יקבל 15 קלפים, אני לא יודע איך זה יקרה, איך זה יעבוד. כן, למה, כאילו יש, תראה, יש הרבה דברים שהם משותפים לכל או רוב המשחקים של פיינל פנטזי. יש רק העולם והדמויות הראשיות הם משתנים, אבל יש המון המון דברים משותפים. אבל אני אחד עושה קלף של שוקובו, אז הוא יהיה אחד מאלה שבהם הם גדולים, או אחד מאלה שבהם הם קטנים? זה לא, זה מאוד, זה מאוד מורכב. כן, לא, זה משנה הכל. נכון, כן? אוקיי, באמת שהגודל של יצורים חשוב, זו נקודה מאוד בעתית. וגם סט של פולאוט נראה לי יותר יהיה מפוקס מבחינת התמה, וגם שם אני אומרתי איך זה ילך, אבל בגדול זה מגניב, אני באדם. סבבה. כן, אני בטוח שזה יהיה מגניב לאנשים שבאכפת שאיכפת להם ממג'יק ופולאוט פיינל פנטזי גם. מה, הכל, יש הרבה מאוד אנשים שאיכפת להם מפולאוט. מה עם כל חמשת השחקנים שמשחקים פולאוט 76? הם ישמחו לשמוע שיש קורס עובר. זהו. דבר אחרון. אבל באמת אחרון. אקסבוקס בריח פיצה. זהו, אחרון לתמיד. לא צריך יותר חדשות לעולם. יש אקסבוקס בריח פיצה. שלט, סליחה. שלט לאקסבוקס. או בשמו השני. לא שטפתי ידיים לפני שהלכתי לשחק באקסבוקס. זהו, אני לא יודע למה זה פיצ'ר, כי כאילו לי פה בית יש שלטים בריח במבה, ושלטים בריח שוקד. לא, אף אחד לא יודע. אני לא חושב שמישהו יודע למה זה קיים. אוקיי, זה פרומו לצבי הנינג'ה. יצא עכשיו הסרט החדש, איכשהו זה קרה, לא ברור לאף אחד. בואו את הפרומו של הבחורה שמסניפה שלט של אקסבוקס. היא פרייסלס. כשהיא מחזיקה איזושהי פיצה מפלסטיק בעצם, גם זה הולך להיות אקטיבי או פסיבי? פשוט כאילו... לא, הבנתי שיש שם כזה כפתור שמוציא ריח של פיצה. וואו, אוקיי. אני לא חושב שיש שמישהו הצליח ליצור משהו בריח פיצה, שיש לו באמת ריח של פיצה. בסדר, זה כמו דברים בטעם של ענבים. כן, כן. כן, אז זה הולך להיות זה, זה הולך להיות, לא יודע, אולי בריח של ביסלי פיצה במקרה הטוב. זה ריח של ריח פיצה. ריח של ריח פיצה. יש פרק של זה של התשובה על מה הטעם של ברד וטעם למבדה? נכון. אז אם אתם רוצים לשמוע עוד על הנושא, מי שמדבר עליו בצורה יותר קוהרנטית וחכמה מאיתנו, ואז איכשהו להשליך את זה על איך לחשוב מה זה אומר לגבי אקסבוקס בריח פיצה, אז אתם מוזמנים לחפש את התשובה, פודקאסט קטן כזה, פחות פופולרי מגיימפון. כן, אני חושב שהפלאג הזה ייתן להם... ייתן להם בוסט, את הבוסט שהוא צריך סוף סוף. אולי שלושה מאזינים חדשים יתחילו להקשיב לתשובה. לך תדע. עד עכשיו הם לא רצו, אבל עכשיו... אתה אומר, כל המאזינים של גיימפוד עכשיו הלכו להקשיב לתשובה. סלפ-אונד. ממש, יפה. ממש טוב, כך. בנימה משמחת. זו, אנחנו נסיים את הפרק. ונגיד שאם אתם רוצים להקשיב לעוד פרקים של גיימפוד, אז אתם מוזמנים להיכנס ל-www.gamepod.co.il, שם יש פרקים של גיימפוד, ומדי פעם גם סיכומי שנה וכאלה. אפשר למצוא אותנו גם בפייסבוק, וגם בטוויטר, וגם ביוטיוב. יש
עוד פודקאסט על סטאר טרק, ואני אשים את כל הדברים האלה בשונוטס, ואף אחד הפעם לא קורה, כי זה הקטע כזה עם הלינקים למטה שפשוט כאילו, אוקיי, בסדר, אנחנו כבר פה, אנחנו לא צריכים לקרוא את זה. אז זה הכל, להתראות. תודה רבה לכולם. ביי. לילה טוב. ביי ביי.